מה זה נולדתי? ראיתי את המפץ הגדול! ראיתי דינוסאורים בוקעים מביצה. ראיתי את אנטיוכוס מטיל עוד גזרה. איך מאפילים יורדים מהסירה. ולמרות שסבתא אומרת שהייתי תינוק מכוער להפחיד כשגדלתי הייתי הכי חתיך בתל אביב. הסתובבתי עם טוסטוס, קטנתי עם דורית ופרצתי לקולנועים לראות סרטים. ראיתי מה זה הרווחתי? עשיתי עסקים, תפרתי בגדים לכל המותגים. מכרתי, הקמתי מפעל טקסטיל עם ההורים. מכרתי, פתחתי מכון למיטה גרפים בתחנה של מפעל הפיס למאמרים. מכרתי, הבנתי את הקטע, והאמת די נמאס לי, אז קניתי מונית וחזרתי הביתה להרים משקולות ולהזיע. הזעתי מה זה אמרתי? ברור שצדקתי! אמרתי שאנטישמים זה כל העולם. צדקתי, שהערבים רוצים לזרוק אותנו לים. צדקתי, שנשיונל ג'וגרפיק עולה על כולם. צדקתי, שכל הפוליטיקאים הם סבל מושלם. צדקתי, גידלתי 4 ילדים, איזה נכדים וגם כמה כלבים ודגים. התחתנתי עם נעמה שסובלת אותי והרשתה לי חדר מלא משקולות רק שלי, ועכשיו אני בן 70. זקנתי, רוצה קצת לנוח, לישון צהריים, לכבות את המזגן ולחטט באוזניים. צדקתי, זקנתי, זקנתי, צדקתי, זקנתי.